שזאת היכולת היחידה שלהם, נכון? שזה לא יהיה מכה אחת או שיגור אחד בהקשר הזה, ולכן באמת נערכים לאפשרות שנראה מספר גלים כאלה של שיגורים, אגב לא רק מאיראן, יש גם מיליציות שיעיות מאיראק, יש גם בסוריה, יכולים עוד גורמים להצטרף לטובת הדבר הזה, ואולי נראה אותם מצטרפים בהמשך, ולכן זה אומר שכלים יכולים להגיע במרווחי זמן זה מזה, ויהיה לנו עכשיו כמה שעות שאנחנו נצטרך להתמודד גם עם החרדה, גם עם ההזעקות, ובהמשך גם עם העירותים. מילה אחת חשובה לגבי העירותים, מדובר בחלק מהמקרים בכלים גדולים. זה אומר שיהיה להם שברי יירות גדולים, ולכן שברי יירות כאלה יכולים בעצמם להפעיל אזעקות, ולכן יש כאן גם את ההבנה שישמעו יותר אזעקות מבאמת איומים, והדבר השני זה מצריך אותנו לשאיר במרחב האיראן זמן מספיק, כדי שלא נצא החוצה ולא ניפגע, חשוב כמובן להיות קשובים פה להנחיות ולפעול בהתאם. ברחבי האזור. אגב, צריך להגיד, מואב, שישיבת הקבינט, גם קבינט המלחמה וגם הקבינט המורחב, במיוחד הקבינט המורחב, נערכת בבור, בקריה, ולא כן, לא בחדר הדיונים הרגיל. כן, לא בבניין ראש הממשלה הרגיל, שם נערכו ישיבות הקבינט בשלושה.